Shalom. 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 יש לחם ומים. הנה לחם והנה מים. מה אתם שותים? תה, קפה, מיץ תפוזים. אני רוצה קפה בבקשה. קפה עם חלב או בלי חלב, עם סוכר או בלי סוכר. עם חלב, אבל בלי סוכר. אני רוצה תה בבקשה. עם לימון. עם לימון. עם לימון. הנה קפה עם חלב, והנה תה עם לימון. מה אתם שותים? אני אוכלים. אני רוצה פיצה. בבקשה, גם אני. פיצה עם פינה או עם פינה? עם פינה. גם אני. אני רוצה סלט ישראלי, פיצה והומוס. מוזיקה עכשיו, מוזיקה.